שלום, שלום לכולם, ברוך הבא לערוץ היוטיוב שלי. אל תשכחו ללחוץ לייק וסובסקרייב. ובוא נתחיל. אני יודעת שאני לא עושה סרטונים כאלה תמיד, אבל אני הולכת לשחק במשחק. כנראה שאני אעשה יותר סרטונים כאלה בערוץ שלי עכשיו, בגלל שאתם יודעים, אין לי ממש הרבה מה לעשות. אופס, יש כאן משחק. רגע, אם אני הולכת להראות לכם חלק מהעולם של השואלים שלי, כי אני יודעת שזה מוזר, אבל עשיתי עולם של חיות. זה מין משחק כזה, אתם יודעים. דרך אגב, אם יוטיוברים שמקללים תופים בסרטון הזה, עוף מכאן. אני הולכת להכין שואל, כי כל המשחק הזה הוא רק על שואלים, ולא על שום דבר אחר. סתם, גם יש כאן חיות אחרות. אני הולכת גם לשים צפרדע כאן, כי זה עושה את האוזניים שלהם מגניבות, אתם תכף תראו. הולכת לשים גם לבה, כי למה לא. ואחרון, לא, אני אשים על תתה, זה עושה את המים מגניבים כאלה. ועוד הפעם יש פרסומת, הגיוני, כי הטלפון הזה כל הזמן עושה דברים מעצבנים. אוקיי. אני מאוד רציתי לראות איך העיר שלי מתקדמת, בגלל שהרבה זמן לא ראיתי אותם. אני הולכת להשתמש בזה. זה די כיף. גם היום יש לי רופא שיניים, אז יש מצב שאני לא אעשה הרבה סרטונים בזה. אז יש מצב שאני אעשה יותר סרטונים היום ממה שאני אמורה לעשות. גם אני הולכת לעשות כנראה בריכה אחרי שזה גמר. לא העיר הזאתי, אני אמצא עיר אחרת. אני אשים אותך כאן. בואו נראה איך הם מתקדמו. וואו, הם עושים טוב, מתקדמים יחסית טוב. בואו נראה מה יש כאן. הם כל כך טובים. זה הספה שאני רוצה עיר. אז כן, עקרון אין משהו כאן, אז אני הולכת ללכת לפורטל הזה. הם עובדים כאן על דברים. כן, המון דברים. אני לא יודעת איפה למצוא את האבנים שאני צריכה לפורטל הזה, אבל אני אמצא אותם כנראה. דרך אגב, סליחה אם אני נשמעת קצת עייפה, פשוט הרגע סיימתי את כל השיעורים שלי בזום, ורציתי מאוד לצלם לכם סרטון לגבי מה שאני עושה בדרך כלל. אני לא הולך, בדרך אגב, האנשים מהחדשות או אנשים שרוצים לדעת מה החדשות, זה לא הסרטון בשבילכם, אני לא אדבר על המצב בשום פנים ואופן. ובבקשה תעשו סאבסקרייב, כבר אין לי כוח לערוץ הזה, ואני הולכת לפרוס אם אף אחד לא יעשה סאבסקרייב. דרך אגב, החברים שלי שטובים בזה מהבית ספר, יש עוד הרבה בערוץ הזה, אל תלכו עדיין. טוב, אני הולכת להכין עוד דמוי. לא, רגע, בא להראות לכם איך אני מכינה דמויות כאן. כי אני מקריבה למוות את כל הדמויות שאני הכנתי עד עכשיו. אוקיי, בדי. אם חלקכם לא יודעים אנגלית, פשוט תלכו לבית ספר. נכון. פרסומת. עשינו את הטאבלט הזה. אוקיי. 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 מה אתם אומרים? אני הולכת לשים אותו, כי הוא ורוד. הצבעים האהובים עליי מעבר. ולכתוב את צבעים האהובים עליי, זה סגול. באמת זה צבע אהוב עליי שחור, פדיקור מניקור. אוקיי.
אקוס פוקוס מלאבוקוס. החיים קשים. זה עבד. וזה יצר את היצור הכי חמוד עבר. אף פעם לא קיבלתי כנפיים על היצורים שלי. זה היצור הראשון עם כנפיים. לא סנטה, אני לא יכולה עכשיו. אמרתי שאני לא יכולה עכשיו סנטה קלאוס. אני צריכה לעשות סרטון. האנשים שלי שמבינים אותי הכי הרבה. אוקיי, ואני מכין, ואני שם את זה פה. בואו נראה איך הם מתקדמים כי אז בעיקרון אין לי ממש מה לעשות. אל תדאגו שהסרטון הזה ייגמר. אני הולכת לעשות סרטונים קצרים, כי אני רוצה פשוט סרטון אחד שלא ממש צריך לערוך ורק לעלות עם כותרת, כדי שאמא שלי לא תצטרך יותר מדי להתאמץ, כי אני לא רוצה שהיא תהיה צפה. דרך אגב, אני צריכה שתעבירו לי רעיונות לאבטר בפייסבוק או באינסטגרם, כי אני רוצה לעשות אבטר של ליוטיוב. חשבתי לגבי חתול או משהו, פשוט תציירו משהו, הילדים או המבוגרים, ותעלו את זה לאינסטגרם, ואולי לאינסטגרם, אם אתם עוקבים אחריי, אני לא יודעת מה כתובת אינסטגרם שלי. אני חושבת שאמא צריכה להוסיף את זה עוד פריים בסוף הסרטון לאינסטגרם שלי, ושתוכלו לעקוב אחריי ולדעת מה לעשות. אז פשוט תשלחו לי איזשהו אבטר ואני הולכת להתעסק איתו. בוא נראה. מה אתם אומרים? אני צריכה להכין עוד מוצאים לשיהיה. בואו להראות לכם את הנחשים. אני הכי אוהבת לעשות עם הנחש רק ירוק, בגלל שזה נראה מוצר. הפעם אני הולכת לעשות בדברים שאני לא משתמשת הרבה. עוד משהו מוזר. יוטיוב, אל תעשו לי Don't demonetize me, YouTube, because I don't want to be demonetized. Don't worry, just add YouTube. I don't want you to demonetize me because I'm just a child and I don't even want to see it. אוקיי, אז בחזרה לסרטון. אני הולכת להשתמש בדברים שאני לא משתמשת בדרך כלל, כמו הפטריה הזאת. פום, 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 פום. וחתיכות קטנות. חוץ מהחלקים הגדולים שהולכים להרוג את החיה שלי. אני לא משתמשת המון בשום דבר. רגע, זה לא ניתן לי לעשות כלום בעצם. זה לא ניתן לי לעשות כלום. משהו כזה. זה לא יעבוד לך אף פעם. כי רובלוקס אף פעם לא עושה את זה. אוקיי, בקרוב נגמרת לי השני, ואז אני אצטרך לסיים את הסרטון. בוא נראה כמה שזמן, 15%. יש לנו זמן. טוב, גיליתי שאני ממש מה לעשות. אז תודה על מה שנתתם. תראו את האינסטגרם שלי וביי.